טוב, שלום, שלום לכולם, לי קוראים איציק בריסקין, ואני ממש מתרגש לעשות את הדבר הזה, ראיון הזה, שידור הזה, הצגה עצמית, איך שלא נקרא לזה, והאמת שהכי חי בי עכשיו זה איזשהו חשש קל שזה לא יצא טוב. יכולים להתחבר לזה? אפילו אני מרגיש פה קצת לחץ בעורף, מעניין. תשמעו, חגגתי 60 בינואר, אני נשוי פעם שנייה, הללי בת 7.5, מנישואי השניים, והגדולים שלי, איך אומרים אצלנו הפולנים, החמורים הגדולים, אדווה בת 22 ויותם בן 29, עוד מעט 30, נשוי לשירה. אה, גרתי בשוהם, עכשיו אני גר בכפר טרומן, ואשתי השנייה גרה בבית הריף. אז רק מי שמקשיב למה שאמרתי עכשיו אומר, רגע, מה בדיוק הוא אמר? כן. אני אה, חסיד של, או ממש ממש בעניין של להתבונן לעומק על חיי ולראות מה נכון עבורי. ואני נמצא עכשיו בעיצומה של פרידה שנייה, אני לא ארחיב עליה, אבל מאישה מאוד מאוד מתוקה, שהבנו שאנחנו לא מתאימים, ו10 שנים אחורה נפרדתי מאשתי הראשונה, משלי. ולמה אני משתף אתכם בכל זה? אחד, זה מאוד חי בי עכשיו, וזה איזושהי דרך שלי להגיד שאני מניח שכל מי שמסתכל על הסרטון הזה אומר, לא, לא פשוט, זה ממש לא פשוט להיפרד ממערכות יחסים כל כך משמעותיות. אה, זה יכול להגיד כל מיני דברים על הבן אדם, אבל אני בעיקר רוצה לקחת אתכם למקום של לראות מה הכי נכון עבורכם, מה הכי נכון עבורי במקרה שלי. עולה לי לשתף אתכם שבגיל 21 וקצת, קצת אחרי צבא, הרבה שנים אחורה, אמרתי, אה, לא אמרתי, נסעתי. נסעתי לטיול אחרי צבא של פעם, של לא זה שעושים ב10 שנים האחרונות, זה היה לפני כמעט 40 שנה. נסעתי לתקופה ככה של מספר חודשים ומצאתי את עצמי כמעט 3 שנים בעולם. למה אני אספר לכם את זה? בעיקר כי למדתי על עצמי שאיפה שאני נוחת, טוב לי, אני יודע להסתדר. זה די מדהים, כי ממש בימים אלה, אני ככה אראה לכם, הגיע לידיי יומן, סוג של יומן מסע שכתבתי בזמן הטיול הזה, רשום עליו פה טיול דצמבר 85 עד מאי 88, תחשבו כמה זה עתיק. נראה לי שהדבר הכי משמעותי שאני יכול לספר לכם בהקשר הזה, שיש לו ערך, זה שאני בקלות מוצא את, את עצמי באיציק שלפני 40 שנה. אני המון המון כותב על העולם הפנימי שלי, מעט מדי לטעמי היום בדיעבד, על היומיום כן, כמובן מוזכרים אנשים ומקומות, אבל לא הרבה. הרבה על העולם הפנימי שלי, על החוויה הרגשית והמנטלית, וזה מדהים, בין 22-23, כזה. ועוד משהו שככה עולה לי זה שבזמן אמת שהייתי בטיול ההוא, לפני הרבה הרבה שנים, יכלתי לחוש ולדעת באופן משמעותי שאני עושה את הדבר שהוא הכי נכון עבורי. והחברים שלי כבר התחילו להתחתן, לעשות ילדים, אוניברסיטה, כל אחד בסיפור שלו, ואני, אין לי, כאילו, אני לא יודע מה אני אעשה שאני אהיה גדול. אני בוגר מגמה ריאלית, מוכשר, כל מיני סיפורים שכאלה, שאולי אחרים היום יכולים לספר לעצמם עליי, אבל אני נורא נורא נהנה, אני מסתובב, אני חי יותר משנה וחצי ככה בניו זילנד, מסתובב במזרח, מסתובב בעולם, מטייל וחי, וסוחר בית, רוכש רכב, רוכש אופנוע, בניו זילנד זה קל, זה לא כמו פה. וחוזר לארץ, וכשאני לא יודע מה אני הולך לעשות, מישהו מציע לי אני חושב, כן, לסבול לו את הבית, אני צובע בית או שתיים, רואה שזה לא מתאים לי, אני יותר צריך בחוץ,
שכן מבקש שאני אצבע לו את הגג, אני אצבע לו את מה שנקרא גז רוח. השאר היסטוריה, אני פותח משהו שהופך לימים לחברה שנקראת חג בגג, חברה שמפרנסת אותי עד היום. אני יכול לשתף אתכם שאני מוצא את עצמי בחמש, שש, שבע שנים האחרונות, מגיע פעמיים בשבוע לעבודה. התברכתי בצוות, אפילו לא, אין לי את המילים, זה לא עובדים, כאילו על הפיירול נקראים עובדים של נשמות מדהימות שמאפשרות לי את הסגנון חיים הזה. אז אם אני רוצה ככה לקפל את כל מה שאני אומר, או לארוז את זה לרעיון, זה באמת באמת follow your dreams מהמקום הכי אמיתי, אותנטי, אבל לפני הכל, תחשבו טוב טוב מה החלום שלכם, תראו לאן הרצון שלכם באמת מגיע. תודה רבה.